אהבת פועלי הבניין, ריקוד מעגל, מתחילים ברגל ימין, שני צעדים וצעדת חילוף מהירה, מים מים, הנפה, אחורה וסכל, סיבוב, שתיים, משקל, משקל. אותו כנל חוזר עם שינוי קטן, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב מלא, שלוש, ארבע. זה החלק הראשון שחזר פעמיים עם שינוי קטן. חלק ב', הנפה, אחת, שתיים, שלוש, הנפה, אחת, שתיים, שלוש, פתח בימין, סכל לפנים, פתח לאחור, אחת, סכל וקפוץ, ואותו כנל. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שש, שבע ושמונה. סוף הריקוד, החלק השלישי, אנחנו מתחילים בימין פנימה בבעיטות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, ימין, שמאל, ימין, קפיצה וחוזר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, וכל הריקוד מההתחלה. כשאת עוברת כאן בתשע, אנו לך שוקים מן הסולם. ותאמיני לנו זה הוא פשע שאת לא עוצרת מעולם. כשאת לובשת את הסמלה האדומה, את בבניין לפתע צומחת עוד קומה. ולא ידעו הפיגומים להשאיר כי אז שמעו אותם בכל העיר. את אולי קטנה בכתפינו איתנה, שמעביתים למטה מגובה המנות. זו עד שמקשטת בשבילנו את הנוף. אמרי מילה בוא נטפס אישי שמין הקומה עשירית להקביש. עד אולי קטנה בכתפינו איתנה, וכל חיוך שלך אצלנו חג. יש לך פה עניין עם פועלי בניין שאוהבים אותך עד ראש הגג. אם גם היום תפני אלי קבלן ומי שבא לו שם.